נבחרת ישראל בכדורגל הולכת לפגוש את רומניה במשהו כמה ימים במשחק קריטי מאוד מוקדמות יורו 24, והשאלה הגדולה היא א', כמה הנבחרת שלנו מגיעה בכושר טוב לקראת המשחק הזה, כי ראינו גם במשחקים קודמים שאלון חזן לא הצליח להביא את הנבחרת ליכולת משחק טובה גם נגד נבחרות שחלשות מאיתנו משמעותית על הנייר, והשאלה השנייה היא כמה נבחרת רומניה מגיעה בכושר טוב לקראת המשחק הזה, כי כשאנחנו רואים את סגל נבחרת ישראל אנחנו יכולים לראות שיש לנו בעיה רצינית בעמדת החלוץ. דיברנו על זה, כולם יודעים את זה וכולם יודעים גם בדיוק למה. אני לא אנסה לדון בזה יותר מדי, האבסורד כבר כאן ודיברתי על זה הרבה פעמים. אני חושב שזה פשוט טיפשי לחלוטין על אגו לא לזמן את השחקן הכי טוב שיש לנו בישראל כיום, החלוץ הכי טוב שיש לנו בישראל by far, גם מבחינת כושר, גם מבחינת יכולת, גם מבחינת מה שהוא עשה בשנים האחרונות. נעזוב את זה כאן ונמשיך הלאה. אז נתחיל מהחלק האחורי ולאט לאט נתקדם לחלק הקדמי, ונתחיל דווקא מהעמדה אולי הכי קלה לאלון חזן בסגל הזה. יש לו שני שוערים מצוינים ואי אפשר לטעות כאן, כי אם אתה שם את עומרי גלאזר או דניאל פרץ, מבחינתי שניהם שוערים הכי טובים שיש לנו כרגע בישראל בכושר טוב, למרות שדניאל פרץ עכשיו עבר לביירן מינכן. זה לא צריך לשנות את הדרך שבה אלון חזן הולך עם עומרי גלאזר ומאמין בו, כי גלאזר גם היה טוב ברגע שהוא שחק בנבחרת. אני אישית יותר אוהב את הסגנון המידה של פרץ, אני חושב שהוא שוער עם פוטנציאל יותר גדול, אבל שוב, אין פה נכון או לא נכון, שניהם שוערים מצוינים בכושר טוב. ומכאן נמשיך לחוליית ההגנה ונעבור לעמדת המגן השמאלי, שכמובן באופן טבעי יש לנו כאן את רוי רביבו ואת דוד זאדה. רביבו פותח לפני דוד זאדה במכבי תל אביב במשחקים האחרונים, ולכן גם ככל הנראה יפתח בנבחרת, ואני מאוד אוהב את זה, הוא גם פתח גם במשחק הקודם, והוא לא ספק העתיד וההווה של נבחרת ישראל בעמדה הזאת יחד עם דורון לייטנר. לדעתי הוא צריך להמשיך לפתוח שדוד זאדה, כמו במכבי תל אביב, יעלה ככל הנראה בתור מחליף או גיבוי במידת הצורך, שגם שון גולדברג יכול לשחק בתור מגן שמאלי, אבל ככל הנראה צובד בתור בלם. בעמדת המגן הימיני יש לנו כבר שנים את אלי דסה, שהמחליף שלו הוא שגיב יחזקאל מהפועל באר שבע. אלי דסה אמנם משחק קצת רחוק מהעין, רחוק מהלב, ברוסיה כרגע, אבל הוא כן משחק במשחקים האחרונים שמסתכלים על הכושר משחק שלו. כנ"ל גם אגב שגיב יחזקאל, הוא משחק בהפועל באר שבע באופן עקבי, גם בישל נגד הפועל חדרה, אבל עדיין אלי דסה הוא המגן הימיני הבכיר, ואני גם הייתי ממשיך והולך איתו בתור המגן הימיני, למרות שצריך להגיד, במשחקים האחרונים של נבחרת ישראל, דסה היה פחות טוב, אבל עדיין הוא המגן הימיני הכי טוב שיש לנו. במרכז נעבור למרכז ההגנה שלאורך שנים היה הבעיה המרכזית של הנבחרת, ויכול להיות סוף סוף שיש לנו כאן שלושה בלמים שאפשר באמת לסמוך עליהם, ואני מקווה שסוף סוף, אולי במשחק הזה, הנבחרת תשכיל לא לספוג או לא לתת מתנות חינם כמו שנתנו במשחקים קודמים. אז קודם כל, רז שלמה לא איתנו הפעם, לא רק בגלל שהוא עשה טעות אדירה במשחק הקודם נגד אנדורה, למרות שגם קבע שער יפה, אלא בגלל שזה היה המשחק האחרון שבו הוא שיחק. אם מסתכלים כרגע על המשחקים שלו במדי לובן הבלגית, מאז שהוא עבר הוא ישב פעם אחת על הספסל והוא לא באמת משחק. אז זה לא רק העובדה שהוא עשה טעות בפעם הקודמת, הוא לא מגיע כי הוא גם לא בכושר משחק, אפילו לא טיפה. מעבר לזה, אם אנחנו מסתכלים על שון גולדברג שהפך להיות בנקר במכבי חיפה, והוא אחת ההפתעות הכי גדולות אולי בשנים האחרונות, השינוי שהוא עשה ממגן לבלם ואיזה יכולת הוא מראה בתור שחקן במרכז ההגנה, זה באמת משהו יוצא דופן. וגם במשחק האחרון אני רוצה להזכיר, הוא הציל אותנו באחד המהלכים בדקה 70, שהיה איזה 2 על 1 במתפרצת, והוא הצליח לחלץ כדור בצורה מדהימה. אז ככה שהוא באומנם 1.79 מטר, לא בלם גבוה, ומיגל ויטור לידו 1.84 מטר, שני בלמים מאוד איכותיים מצד אחד, גם מבחינת משחק הרגל וגם מבחינת מה שהם מביאים למשחק. מיגל ויטור יש לו משחק ראש אדיר, למרות שהוא רק כביכול 1.84 מטר, גם הוא וגם גולדברג מגיעים בכושר משחק טוב. לעומת זאת, סתיו למקין, שאני מסתכל על הכושר משחק שלו, אפשר לראות שהמשחק האחרון שהוא שיחק אחרי ה-5-1 נגד טוטנאם זה 9 דקות ממש לפני כמה ימים בליגה האוקראינית. 9 דקות לדעתי האישית זה לא מספיק, ולפי דעתי הוא צריך לפתוח על הספסל, אבל הוא ללא ספק יכול להשתלב או במשחק נגד בלרוס או גם במשחק הזה נגד רומניה, אבל לדעתי הוא לא צריך לפתוח. נטו בגלל הדבר הזה אנחנו צריכים את השחקנים עם הכושר משחק הכי טוב שיגיעו למשחק נגד רומניה. ואגב, כשמסתכלים על החוד הרומני מנגד, אפשר לראות שיש להם שני חלוצים שבדרך כלל פותחים. אחד זה דני סליבק שמשחק בקטר, שהוא 1.87 מטר, זאת אומרת זה שחקן שעד עכשיו במדי נבחרת רומניה כבש 3 שערים, ויש להם עוד שחקן בשם ג'ורג' פושקש שמשחק בתור חלוץ מרכזי, הוא משחק בגנואה, אבל הוא לא באמת משחק. מול לב שבשבעת המשחקים האחרונים הוא לא פתח, הוא היה על הספסל ולא ראה אפילו דקה. אז במובן הזה גם החוד של רומניה לא נמצא במצב מושלם, אבל לשניהם יש קצת יתרון גובה על הבלמים הישראלים, למעט אולי למקין, אבל אני חושב שזה לא באמת יתרון גובה כל כך משמעותי ששחקנים כמו ויטור וגם גולדברג, שהראה שהוא יודע לחפות על הגובה שלו בדרכים אחרות, לא יוכלו להתמודד איתו. כאן נעבור לחוליית הקישור, שכאן אני יכול להגיד שאני הרבה יותר שלם עם הזימונים. אני חושב שרוב הזימונים זימונים יותר מראויים. אבו פאני כרגע נמצא בכושר נהדר בפרנס ורוש, משחק שם באופן יציב, באופן רציף, גם בליגה, היה לו משחק עם 3 בישולים, משחק עם שער נגד ספרטנס. נטע לבני אמנם לא יודע כמה הוא משחק טוב ביפן, אבל הוא משחק גם כן באופן קבוע. דור פרץ פתח את העונה מצוין במכבי תל אביב ומגיע להמון מצבים, וגם חזן משתמש בו באותה צורה בערך כמו שרובי קין משתמש בו במכבי תל אביב. מחמוד ג'אבר גם כן משחק במכבי חיפה. רמזי ספורי, לא יודע אם הייתי מזמן אותו, רק בגלל הסיפור שיש איתו בבאר שבע וכל
הסאגה מסביב, למרות שיש לו נשק, וואחד נשק עם המצבים הנייחים והגבעות שלו, אז ככה שיכול להיות שבשביל זה חזן רוצה לזמן אותו. אוסקר גלוך אמנם פתח את העונה בצורה קצת בדשדשת, אבל בישל וכבש בשניים מהשלושת המשחקים האחרונים, ולמרות שהוא בכושר לא אופטימלי, אני עדיין חושב שהוא חייב להיות בסגל. לעומת זאת, גדי קינדה, בהתחלה ראיתי את הזימון הזה ואמרתי, "Oh, סוף סוף זימנו את גדי קינדה, כי היה לו תקופות נהדרות שבהם הוא לא זומן." אם אני חוזר קצת אחורה למשחקים שלו באזור יולי, אפשר לראות שהוא בישל כאן בשני משחקים, הוא כבש ובישל לקראת סוף יולי נגד סינסינטי, אבל מאז תחילת אוגוסט, מאז המשחק נגד טולוקה, הוא לא שיחק ולא ראה בעצם דקת משחק אחת, וככל הנראה על פי דיווחים, הוא סיים את הקרסול גם באימון של הנבחרת, וכנראה לא ישחק גם במהלך המשחקים הקרובים. בשני הייתי שוקל להזמין ממקומו, זה א' את גבי קניקובסקי, שהוא יכול מאוד להיות שיגיע בתור מחליף, או את עומרי גנדלמן, שאומנם גנדלמן לא משחק המון בגנט מהרגע שהוא עזב, אבל שימו לב, הוא משחק כאן 12 דקות, 11, 14, עולה בתור מחליף בחלק מהמשחקים האחרונים, אבל אני חושב שגנדלמן, דווקא בתור מחליף, יכול להיות שחקן מאוד ורסטילי, שיכול לשחק גם בקישור האחורי, גם בתור בלם, מאוד גדול, מאוד ורסטילי במובן הזה, ומביא הרבה מימד פיזי שיכול לעזור למשחקים של הנבחרת דווקא נגד רומניה, מהספסל, לא בתור שחקן הרכב. עוד שחקן ששווה להזכיר בנושא הזה זה עדן קרצב, שאם מסתכלים על הסטטיסטיקה שלו, אפשר לראות שהוא שיחק אחרי הקמפיין עם הנבחרת הצעירה, שני משחקים עם עדי בשק שעיר, הוא שיחק 90 דקות ב-14 לאוגוסט, ועוד 38 דקות ב-20 לאוגוסט. זאת אומרת, אנחנו מדברים כאן על שבועיים, לא נוראי, אבל בשני המשחקים האחרונים הוא לא שיחק, אני אישית הייתי נמנע ממנו בשלב הזה, כי אני חושב שדווקא בפוזיציה הספציפית שלו, יש לנו כבר הרבה שחקנים שנמצאים פשוט בכושר יותר טוב. ומכאן נעבור לחוליית ההתקפה, האזור שאמור להיות יותר בעייתי עבורנו בזימונים האלו, ונתחיל מליאל אבדה, שמוצא את עצמו קצת מחדש בסלטיק מאז העזיבה של פוסטקוגלו בתור מאמן, והיה לו משחקים, היה לו משחק אחד שהוא בישל בתחילת החודש שעבר, משחק אחד שהוא כבש בתחילת החודש שעבר, אבל ככה או ככה הוא משחק. במשחק האחרון נגד ריינג'רס, משחק שהוא המשחק של סקוטלנד, הוא פתח 65 דקות, והוא בכושר משחק טוב. אני חושב שיש ספק ועוררין על כך שליאל אבדה צריך לפתוח. השאלה היא, האם הוא צריך לפתוח בצד ימין, או האם הוא צריך לפתוח במרכז? אני אישית עדיין חושב שעדיף שהוא יפתח בצד ימין, למרות שאפשר להשתמש במהירות שלו, אבל בעצם אם אנחנו משתמשים באבדה בתור חלוץ מרכזי, אנחנו די מוותרים על הנעת הכדור ואומרים אנחנו רוצים לשחק רק על מתפרצות. אני פחות אוהב את זה. השחקן הבא הוא טייב אריבו, שעובר לפילדלפיה ב-MLS, ומאז שהוא עבר לפילדלפיה הוא שיחק, כמו שאתם רואים כאן, בקושי מספר דקות מאוד מאוד מצומצם, עלק בתור מחליף במשחק האחרון נגד ניו יורק רד בולס. אריבו לא מגיע בכושר משחק לקראת המשחקים האלו, ואנחנו צריכים חלוץ במיוחד במשחקים האלו שיגיע בכושר משחק טוב. ובהתחשב בכך שמעבר ל-20 דקות במצטבר שהוא שיחק בפילדלפיה עד עכשיו, המשחקים האחרונים שלו היו איפשהו שם באזור יוני, כמו שאתם רואים במדי נבחרת ישראל, וגם אז היה 45 דקות נגד בלרוס, 16 דקות נגד אנדורה, ואם אנחנו צריכים לחזור יותר אחורה, זה ממש לקראת סוף העונה באוסטריה, אפשר להגיד שהוא לא מגיע בכושר משחק לקראת המפגש. ומי שמגיע במצב אפילו יותר גרוע זה שון וייסמן, שמשחק בגרנדה, אבל להגיד משחק זה מילה גדולה, כי גרנדה ניסתה להיפטר ממנו. המשחק הקודם שהוא שיחק גם כן היה במדי הנבחרת נגד אנדורה ונגד בלרוס, שנגד בלרוס הוא גם כבש את הראשון. אבל אם יש משהו שאי אפשר להגיד על וייסמן זה שהוא מגיע בכושר משחק טוב. שימו לב שגם המשחקים האחרונים שבהם הוא שיחק בגרנדה הוא בקושי שיחק, ואנחנו מדברים כאן על אזור מאי, 4 חודשים אחורה. הוא כרגע ב-18 המשחקים האחרונים לא שותף, הוא לא בתוכניות של גרנדה, הם ניסו להעביר אותו לקראת סוף חלון העברות ללא הצלחה, וכרגע הוא באמת סימן שאלה הכי גדול בנבחרת. עכשיו, אני לא אומר שהוא לא שחקן ראוי, אני פשוט אומר שהוא לא בכושר משחק בכלל. ספק אם הוא יכול לשחק 60-70 דקות בקצב גבוה. וכל מי שאי פעם משיחק, לא משנה איזה משחק כדור, יודע שזה לאו דווקא עכשיו רק כושר גופני. יש הרבה דברים שזה בקטע של להיות על המגרש בכושר משחק שהם הרבה מעבר לכושר גופני. ומכאן נעבור לדין דוד, שבשבעת המשחקים האחרונים כבש 3 שערים, אבל צריך להגיד את האמת, גם דין דוד, שהוא עלה בדרך כלל למשחקים האלה, לא שיחק בתור חלוץ מרכזי, אלא שיחק בתור שחקן או שמגיע מהכנף, למעט דעתי המשחק נגד הפועל ירושלים, הוא לא שיחק אף פעם בתור חלוץ בודד בחוד, ואני לא בטוח עד כמה הוא מתאים גם עבור הנבחרת, אלא אם כן אנחנו שוב רוצים לשחק על מתפרצות ועל התקפות מעבר, אבל לפחות מבחינת כושר משחק ומבחינת הדקות שהוא קיבל במשחקים חשובים, לא רק במשחקי גביע הטוטו, אלא גם המשחק נגד יאנג בויס שהוא שיחק 75 דקות, גם המשחק נגד ברטיסלבה ושריף שהוא עשה שערים חשובים, אפשר להגיד שהוא כן מגיע בכושר משחק טוב, והוא כן מגיע יותר חד מאשר שון וייסמן וטייב אריבו שלא שיחקו לאחרון. ועוד שחקן שדיברו עליו בתור שחקן לגיטימי שיכול לפתוח במשחק הזה זה דור תורג'מן, שעשה קמפיינים נהדרים בנבחרות הצעירות. אפשר לראות שבמשחקים האחרונים במדי מכבי בתל אביב הוא כבש נגד בני סכנין, כבש נגד צליה בכמה דקות הבודדות שהוא עלה, אבל גם הוא עולה בעיקר בתור מחליף, ואני לא חושב שהוא מגיע באיזה כושר משחק וחדות לרמה שהוא יכול להיות החלוץ הראשון של הנבחרת מבחינת הכושר משחק. האם הוא מבחינת היכולת יכול להיות?
כן, חד משמעית כן, אני כן חושב ומאמין בו בתור שחקן שיכול להוביל את הנבחרת שלנו בתור חלוץ חוד לשנים קדימה. אפשר אולי לתת לו את הצ'אנס, אבל למשחק כל כך חשוב, בוא נגיד שהוא לא מגיע בכושר משחק מדהים, והוא לא משחק בתור שחקן הרכב קבוע, מהסיבה הפשוטה שהחלוץ הכי טוב בישראל היום משחק לפניו בהרכב. ומכאן הכוכב הבלתי מרוער של הנבחרת, מנור סולומון, שבשני המשחקים האחרונים מקבל כמות דקות יפה במדי טוטנאם, בין אם זה בגביע הליגה, שזה היה משהו יחסית צפוי שהוא יקבל שם דקות, ושם הוא היה פחות טוב לדעתי נגד פולאם, ובין אם זה נגד ברנלי, בדיוק בזמן, במשחק ליגה בפרמייר ליג, מפשל שני בישולים לסון בניצחון 5-2, ואנחנו כל כך צריכים אותו, שהוא יגיע חד וטוב לקראת המשחקים האלה, אבל אנחנו צריכים גם ששחקנים שישחקו סביבו, כי הוא משחק בכנף השמאלית, והוא לא יכול להיות הפתרון בחוד. צריך חלוץ דומיננטי ושחקן שעושה את התנועה טוב, ושחקן שיודע לסיים. ראינו את זה כל כך בבירור במשחק שלו, שהוא שיחק לצידו של סון נגד ברנלי, שזה פשוט יהיה כואב לראות אם לא יהיה לו עזרה במשחקים האלה, ואם הוא יצטרך רק להתבסס על הכדרור שלו בשביל לייצר מצבים עבור הנבחרת, כמו שקרה במשחק נגד אנדורה, שאומנם זה היה שער אדיר, שער של יכולת אישית מדהימה, אבל בואו, אנחנו משחקים נגד אנדורה, אם אנחנו צריכים שמנור סולומון במבצע אישי מטורף יציל אותנו וייתן לנו את הניצחון של 2-1 דחוק, אנחנו בבעיה. אגב, עוד שחקן ששווה לציין, זה ענן חלילי, שגם נמצא בכושר לא רע ומקבל גם דקות חשובות במכבי חיפה במשחקים האחרונים. אני אישית, גם אם הייתי מזמן אותו, הייתי מזמן אותו בתור מחליף, לא הייתי מזמן אותו בתור חלוץ מרכזי וכן הלאה, אבל שווה לשים עין לקראת המשחקים הבאים של הנבחרת. אגב, אם אתם שואלים את ההרכב שלי מהסגל שכבר זומן, אני אישית הייתי עולה עם דניאל פרץ, בהגנה הייתי עולה עם מיגל ויטור ושון גולדברג במרכז ההגנה, רוי רביבו בצד שמאל, אלי דסה בצד ימין. בקישור יש לי התלבטות גדולה בין דור פרץ, נטע לביא ואבו פאני לאמצע. לא בטוח שלא הייתי עולה עם שלושתיים אם אתה רוצה לעלות הגנתי יותר, אבל הייתי עדיין משאיר את אוסקר גלוך מאחורי החלוץ, דור פרץ ואבו פאני, ובחוד אני מתלבט מאוד בין דור תורג'מן לבין דין דוד, אבל אני חושב שעצם זה שדין דוד שיחק קצת יותר משחקים חשובים ומגיע בכושר קצת יותר טוב, ויש את שון וייסמן, טי בריבה ודור תורג'מן על הספסל שתמיד יכולים לעלות ולתת 30-40 דקות, תלוי באמת בכמה הדברים יסתדרו, אני הייתי עולה ברכב קצת יותר התקפי והייתי משאיר את דין דוד, וכן אולי הייתי משחק על מעברים, והייתי אולי מחזיר את דין דוד קצת אחורה בחלק מהמקרים ונותן לדור פרץ לעלות כמו שהוא עולה יחד עם ערן זהבי, אבל מהרכב הזה ככל הנראה הייתי הולך עם דין דוד בחוד. אנחנו מגיעים כאן למשחק קריטי נגד רומניה, שהיא ככל הנראה תהיה הקבוצה שאנחנו נתמודד את הראש בראש עד הסוף. שימו לב שקוסובו עמדה נקודות לאנדורה כבר מהפעם הקודמת, אנדורה הצליחה להוציא לנקודה, אז ככה שקוסובו ככל הנראה יצא לגמרי מכל העניין של המקום השני, אבל קוסובו תעשה גם הרבה בעיות, היא לקחה גם לנו וגם לרומניה נקודות ב-0-0 מול רומניה, ויצא לי לראות המשחקים של רומניה, בין אם זה נגד שווייץ, בין אם זה נגד קוסובו. לרומניה יש לא פחות בעיות מאיתנו, היא לא משחקת כדורגל טוב, זה לא שהם משחקים כדורגל שוטף, מרהיב ומדהים, ואנחנו כרגע נמצאים בבעיה. אנחנו משחקים כדורגל לא טוב, זה לא איזה משהו לקחת אותו כנחמה גדולה, אבל שתי הנבחרות לא משחקות כדורגל טוב, ובסוף מה שיעשה את ההבדל זה מי ייקח נקודות לשוויץ, כמו שרומניה עשתה במשחק האחרון שלה, כשמשום מקום בביגור 2-0 היא חזרה ל-2-2, למרות שהייתה לגמרי לא במשחק, מי מאבדת נקודות לקוסובו, כמו שאנחנו איבדנו מולם נקודות, ומי תנצח במפגש בין אחת לשנייה. זאת אומרת, שני תוצאות תיקו שלנו נגד רומניה, טוב רומנים, כי יש להם נקודה משוויץ, ואני בספק אם אנחנו נצליח להשיג נקודה משוויץ במהלך הבית הזה. לא שזה בלתי אפשרי, זה פשוט לא נראה כרגע יותר מדי סביר עם איך שאנחנו משחקים. מאוד מקווה שחזן ובניון יודעים מה הם עושים, כי כרגע הנבחרת לא משחקת טוב, ויש לנו כל כך הרבה שחקנים איכותיים שלא נמצאים בנבחרת, בין אם זה זהבי כמובן, אצילי, ירדן שואה, דבור וכולי וכולי. שחקנים שאני לא בטוח שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו, מדינה כמונו כל כך קטנה שלא משופעת בשחקני כדורגל טובים, אין לנו יותר מדי עומק ויותר מדי בסיס. בסוף הם ימדדו במבחן התוצאה בעניין הזה, ואם ישראל תעפיל היורו זה יהיה הישג מצוין, אם לא, זה יהיה באמת באמת חבל. תנו לדעת מה אתם חושבים בתגובות חברים, תודה רבה שצפיתם, ועד כאן הסרטון הזה, אל תשכחו לפרגן ולייק, להירשם לערוץ. יאללה ביי.